עכשיו תראו, אנחנו מדברים בתוכנית לא מעט על משבר האקלים ונזקי ההתחממות הגלובלית ועל האופן שבו נשיא ארצות הברית טראמפ מתכחש להערכות של המדענים. אבל הפעם אנחנו מדברים על דוח פדרלי שהזמין הממשל, שהתבצע על ידי חוקרים, והוא קובע שבלא שינוי דרמטי במדיניות הממשל, הכלכלה האמריקנית תתכווץ ב-10% עד סוף המאה, עקב נזקים שמקורם בשינוי האקלים בשנים הקרובות. אנחנו רוצים לבדוק האם משהו מזה אולי יזיז את הנשיא טראמפ מעמדתו שהכל פייק ניוז. איתנו דוקטור אור קרסין, חברת סגל בכיר באוניברסיטה הפתוחה, מומחית למדיניות סביבתית. שלום אור, תודה שבאת. שלום. קודם כל בוא נגיד מילה על הדוח. אמרנו דוח פדרלי, מי עושה אותו, באיזה מסגרת? דוח רביעי במספר שנכתב במשותף על ידי 13 סוכנויות אמריקאיות, ביניהם גם הסוכנות להגנת הסביבה, אבל לא רק, גם סוכנות הביטחון, הסוכנות לאטמוספירה וימים, שמרכזת את הפעילות המדעית הזאת, ו-300 מומחים שהשתתפו בכתיבת הדוח הזה. אוקיי, ומה השורה התחתונה שהוא מבשר לנו? כי כבר שמענו בחודשים האחרונים על דוחות שונים שחוזים לנו שחורות. למעשה הדוח הזה מבקש להתמקד בארצות הברית, הוא בודק 10 אזורים גיאוגרפיים בארצות הברית עצמה, הוא בודק כ-13 מגזרים או תחומי פעילות, הוא מבקש לבחון את ההשפעות של שינוי האקלים הן ברמה הגיאוגרפית והן מבחינת האזורים. והוא מצביע על מספר מסקנות שהיו די ידועות מראש. אנחנו חיים כבר בעידן של התחממות גלובלית, ההשפעות האלה מורגשות כבר היום, ולמעשה התחזית היא לא מאוד אופטימית, אבל אפשר עדיין לפעול כדי לפחות לצמצם חלק מההשפעות שעלולות להיות הרות אסון, גם לחיים בארצות הברית, גם לאקולוגיה וגם כמובן לכלכלה. ומה שהדוח הזה עושה, הוא למעשה מנסה לחמת את זה במספרים. הוא אומר, עד היום, בשלוש השנים האחרונות בלבד, הוציאה ארצות הברית מאות מיליארדי דולרים נזקי מזג האוויר, והוא חוזה בעצם התכווצות של הכלכלה עד סוף המאה, בשנים הקרובות. נכון. ממה? איך זה יתבטא? ממה יבוא הנזק הכלכלי? נכון, אז אנחנו, בעצם הדוח מדבר על נזקים משוערים של כ-500 ביליון דולר לשנה החל משנת 2090. והנזקים האלה מתחלקים באופן גס בין נזקים שקשורים להפחתת התעסוקה, זה אחד מהנזקים המרכזיים של 155 ביליון דולר, כתוצאה למשל מירידה בסקטורים שונים, בתנובה החקלאית, כתוצאה מפגיעה בסקטור התיירותי, כתוצאה מפגיעה כלכלית כוללת שתגרום לסגירת עסקים. נושא נוסף הוא כל הנושא של בתים שנמצאים באזורים שהם קרובים לים, כתוצאה מעליית מפלס פני הים, הבתים האלה נמצאים בסכנה, כל התשתיות נמצאות בסכנה, וכך גם הכבישים. ונושא אולי חשוב מאוד, ושבא לידי ביטוי בכל מה שקשור לבריאות בני האדם, אין כתוצאה מפריצה של מחלות וגורמים מזיקים, כמו הזיקה למשל, או כמו מחלת הליים, שהולכת ובעצם מתפשטת צפונה, וגם כתוצאה מהתגברות של זיהום האוויר ברמה המקומית, שנגרמת כתוצאה מעליית האוזון המקומי. נראה דברים שאומרת אחת הנפגעות בקליפורניה, אם אינני טועה, מנזקי מזג האוויר והאקלים. But as of right now, we're just making it day by day, hoping that we can get back up to our property and start to rebuild our lives again. Now life is very hard, especially with the little ones, trying to keep them happy and healthy and fed. And the food has been given free by so many sources. People are just outsourcing everywhere. They're coming with food. And so that's not been a problem. As clothing too, they're helping with. האם יש איזשהו משהו שהאדם פשוט יכול לעשות מעבר למדיניות הממשלתית? כן, בוודאי. כל ההמלצות הרגילות שאנחנו נותנים חזור ונתון לגבי נסיעה בתחבורה ציבורית, צמצום וחיסכון בחשמל בבית, מעבר ככל הניתן גם בבתים הפרטיים לאנרגיות מתחדשות. כלומר, כל מה שיכול לתרום באופן דרמטי להפחתת גזי חממה. ולמה ארצות הברית היא כל כך חשובה פה? הרי ארצות הברית בסופו של דבר 360 מיליון תושבים מתוך כמעט 8 מיליארד, בהודו יש פי 4. למה ארצות הברית היא מה שתעשה את ההבדל? ארצות הברית היא גורם דרמטי או גורם משמעותי בסיפור הזה משתי בחינות. קודם כל, כי האזרח האמריקאי הממוצע צורך פי 2 מהאזרח האירופאי הממוצע, פי 3.5 מהאזרח הסיני הממוצע, וכמעט פי 7 מהאזרח ההודי הממוצע. כלומר, ההשפעה של כל אמריקאי הממוצע היא גדולה פי כמה מבחינת טביעת רגל אקולוגית. ובנוסף לזה, ארצות הברית כגורם משפיע בזירה הבינלאומית, ההימנעות מהחתימה
החתימה של ארצות הברית על הסכם האקלים הגלובלי בעצם גרמה לירידה בהתחייבויות של כל המדינות ובנכונות של כל המדינות להירתם לעגלה הזאת. ומהסיבה הזאת יש לארצות הברית תפקיד, ממש הייתי אומרת קריטי בנושא הזה, כגורם מוביל וכגורם שבעצם סביבו ניתן יהיה להתאחד וללכת קדימה. דוקטור אורקה רסין על הדוח הזה, עוד דוח על האקלים המשוגע שלנו. תודה רבה. תודה. עכשיו אנחנו לקרב על ארגנטינה, במקרה הזה באמת בקרב. אתמול